יש להם דירה שאין בה מקום לחדר ילדים. ככה זה זוגות שלא רוצים להתעסק בחיתולים, אבל יש להם כלב גזעי, יש להם כלב גדול ושעיר וגזעי. כי בכל זאת, בכל זאת צריך ילד פרטי, כי יש להם דירה משופצת שעלתה להם מיליוני שקלים, אבל יש להם ג'קוזי ואין מקום לחדר ילדים. יש מטבח ענק לאירוח, יש מקום גדול לקילוח, אבל אין מקום בדירה משפצת לחדר ילדים, כי הם עדיפים לגדל כלבים ורצוי כלב גזעי, כי זה כמו ילד פרטי, ילד קצת מטומטם וחולני. כן, הם לא יכולים לגדל ילדים, אבל יש להם כלב שעיר גזעי, יש להם כזה ילד פרטי. והכוונה היא לא לך ולי, כי אנחנו יש לנו גם ילדים וגם כלבים וכל מיני דברים וחתולים וציפורים. זה רק שיר לאנשים כאלה אגוצנטריים.